אהלן, אנחנו מתחילים פרק חדש שכותרתו אינטגרלים, והנושא של הקליפ הזה זה האינטגרל הלא מסוים. זה רומז לנו שיש עוד סוג של אינטגרל שנקרא באופן לא מפתיע אינטגרל המסוים, ועליו נדבר בהמשך, ואז גם נדבר על הקשר ביניהם ולמה הם יושבים באותו פרק. וזה לא משהו רק של מינוח, זה משהו מאוד עמוק, זה משהו מאוד עמוק ומיוחד. אז האינטגרל הלא מסוים זה לא משהו מפחיד מאוד. האינטגרל הלא מסוים זה פשוט ההפך מנגזרת. פשוט כך. נגזרות, לקחנו פונקציה ורצינו למצוא מי הפונקציה הנגזרת שלה. עכשיו אני רוצה לקחת פונקציה ולמצוא נגזרת של מי היא. אוקיי? ההפך מפעולת הנגזרת. אז האינטגרל הלא מסוים, אני רוצה לרשום הגדרה. הגדרה. F גדול של X נקראת פונקציה קדומה, קדומה של f קטן של x, אם הנגזרת של f גדול זה בדיוק f קטן. מי שאגב בפרק הזה ה-f'ים הגדולים והקטנים שלו נראים אותו דבר, צריך להקפיד לעשות את ה-f'ים הגדולים מאוד גדול ואת הקטנים מאוד קטן, כדי שיהיה ברור מי זה מי. אוקיי? לא להתבלבל. אז זאת הפונקציה שמעניינת אותנו. אנחנו רוצים למצוא נגזרת של מי. כלומר, אנחנו רוצים למצוא את הפונקציה הקדומה. את הפונקציה שהנגזרת שלה זה ה-f הקטן. אוקיי? זה לא קשה, בטח לא יותר קשה מנגזרות. זה רק מבלבל בשלוש דקות הראשונות, כי צריך לזכור מי נגד מי פה. אנחנו לא רוצים לגזור את f קטן, אנחנו רוצים למצוא נגזרת של מי. בסדר? אוקיי, אז זאת ההגדרה. ו... הדבר הראשון שאנחנו רוצים לשים לב אליו זה שאם יש לי שתי פונקציות שנבדלות בקבוע, נגיד f ו-f ועוד 2, אז איך ייראו הגרפים שלהם? הם ייראו אותו דבר, רק אחת תגור יותר למעלה, נכון? f ו-f ועוד 2. אז הנגזרות שלהם יהיו אותו דבר, יהיה להם אותה נגזרת, נכון? זה גם נכון, כי אם תחשבו על פונקציה, ופונקציה ועוד 2, הנגזרת של 2 זה 0, אז שתיהן, הנגזרת שלהם זה הנגזרת של f. אז זאת האמירה הכללית יותר של המשפט שאני הולך לכתוב עכשיו, שבעצם אומר, פונקציה קדומה היא לא יחידה, אלא יש משפחה שלמה של כאלה. אז הנה המשפט. תהי f גדול של x, פונקציה קדומה, של f קטן של x. כלומר, f קטן היא נגזרת של f גדול. אזי אוסף או משפחת כל הפונקציות הקדומות של f קטן של x, יש יותר מאחת כזאת, יש הרבה כאלה, למעשה יש אין סוף כאלה, אבל הם לא סתם פונקציות שמוצאים ברחוב, אלא הם כולן בנות משפחה של ה-f גדול הזאת. איך? אוסף כל הפונקציות הקדומות של f קטן של x הוא האוסף הזה. ככה מסמנים אוסף, וזה ה-f גדול פלוס קבוע. f גדול פלוס 2, ו-f גדול פלוס פאי, ו-f גדול מינוס 7, ו-f גדול מינוס 19. זה המשפחה של הפונקציות הקדומות. c ב-r, c ממשי. C שייך ל-R. בסדר? אז כל פונקציה קדומה עם הצורה הזאת, וכל אלה הן אכן פונקציות קדומות. אוקיי? בואו נצדיק את המשפט הזה. הוכחה, מאוד פורמלי, הוכחה, אם F טאג שווה G טאג, נגיד שיש לי F גדולה ו-G גדולה, שיש להן אותה נגזרת, אם f tag שווה g tag, אז נגדיר פונקציה חדשה h גדול שווה f פחות g. נגיד שיש לי שתי פונקציות שיש להן אותה נגזרת. אני מגדיר פונקציה חדשה h שהיא f פחות g. מה אני יודע לגבי h? h מקיימת, שמה זה h-tag? נגזרת של הפרש
זה הפרש הנגזרות. זה F טאג פחות G טאג. מסכימים? אבל F טאג שווה G טאג. התחלתי משתי פונקציות עם אותה נגזרת. F טאג שווה G טאג, ולכן F טאג פחות G טאג, כמה זה? נכון. אז הפונקציה H, הנגזרת שלה היא 0. מה אמרנו? מתי פונקציה הנגזרת שלה היא 0? תמיד. רק אם היא פונקציה קבועה. לכן H קבועה, כי הנגזרת שלה היא 0, כלומר H שווה איזשהו קבוע, C, מהמילה constant באנגלית, קבוע, גם קבוע, C, H שווה C, כלומר, מה זה היה H? זה היה F פחות G. F פחות G זה איזשהו קבוע, ולכן F היא G ועוד קבוע. כלומר, אם יש לי שתי פונקציות שיש להן אותה נגזרת, לנגזרת לא קראנו פה בשם, אבל פה כן קראנו, F קטן, אם לשתי פונקציות, F גדול ו-G גדול, יש אותה נגזרת F קטן, אז הן נבדלות זו מזו בקבוע. וברור שאם הן נבדלות זו מזו בקבוע, אז הנגזרת של שתיהן היא אותה נגזרת. אוקיי? האם ברורה ההוכחה? בסדר? אז כששואלים אתכם מה האינטגרל של פונקציה, התשובה לא הולכת להיות פונקציה. היא הולכת להיות אוסף של פונקציות, משפחה של פונקציות שנבדלות זו מזו בקבוע. בסדר? אז סימון, אם היו אומרים לי תמצית הסימן לאינטגרל, לפונקציה קדומה, אז בשלב ראשון מאוד נאיבי הייתי אומר, רגע, אוקיי, הסימן לנגזרת היה ככה, אז אולי סימן לפונקציה קדומה יהיה למשל ככה. נראה הגיוני, נכון? או אולי זה מבלבל מדי, זה יתערבב עם משהו אחר, אז נמציא איזה סימן יותר מקורי ככה. נכון? ככה צריכים להיראות סימנים, אוקיי? ומסתבר שהסימון הוא משהו שבכלל נראה מופרך לחלוטין, והסיבה לא תתבהר רק בהמשך, כשנדבר על אינטגרלים מסוימים והקשר לאינטגרלים הלא מסוימים, כרגע זה פשוט נראה הזוי. ככה מסמנים. זה אוסף, זה נקרא סימון, זה אוסף הפונקציות הקדומות של F קטן. אוסף הפונקציות שהנגזרת שלהן היא F קטן. זה מין נחש כזה, מין S מוערכת כזאת, F של X, ואחרי זה האותיות DX. ומבחינתנו כרגע רק סימון. אין לו כרגע, כרגע, שום משמעות. על המשמעות נדבר בהמשך. אוקיי? בואו נעשה דוגמאות. אנחנו יודעים המון דוגמאות, כי אנחנו יודעים נגזרות. אז הנה דוגמה ראשונה. מה זה האינטגרל, ככה קוראים לזה, האינטגרל הלא מסוים, של הפונקציה קוסינוס X, ואז אני צריך להוסיף את האותיות DX פה. מה זה? אז אני שואל, של מי קוסינוס היא נגזרת? נכון, של סינוס. אבל גם של סינוס X ועוד 3, קוסינוס היא נגזרת. וגם של סינוס X פחות 5, קוסינוס היא נגזרת. ולכן כותבים סינוס X פלוס קבוע. ככה מקובל לרשום. פה לא כתובה פונקציה, פה כתובה משפחת פונקציות. אבא פונקציה, אמא פונקציה, סבתא פונקציה ונכדה פונקציה. ועוד מלן תלפים, friends and relations. בסדר? משפחה. מה זה למשל האינטגרל של סינוס X? אז צריך להיזכר של מי סינוס היא נגזרת? לא. נכון, מינוס קוסינוס X פלוס C פלוס קבוע. עוד דוגמה, של מי X היא נגזרת? מה האינטגרל של X? אז X בריבוע זה לא מדויק, כי מה הנגזרת של X בריבוע? 2X, אבל אני לא רוצה 2X, אני רוצה X. אז אני מחלק ב-2 ומוסיף קבוע. כל התוספות של קבוע בגזירה נותנות את אותו דבר. האם אתם מסכימים שכל הפונקציות שנראות ככה נגזרתן X? בסדר?
עוד דוגמה, אני עושה דוגמאות לאוסף כל הדוגמאות שאני עושה עכשיו, קוראים דוגמאות אלמנטריות. כי לא צריך לדעת כלום בשביל למצוא אותם, חוץ מלדעת בעל פה קצת נגזרות, לזכור קצת נגזרות. אז למשל, מה הפונקציה הקדומה של e ב-x? של מי e ב-x נגזרת? נכון, של e ב-x, פלוס קבוע. עוד דוגמה, אז הנה דברים שאני מקווה שאתם זוכרים, כי הם חשובים. האינטגרל של 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. מי זוכר? יפה מאוד. אז זה ארק טנגנס של x פלוס קבוע. הנגזרת של ארק טנגנס, חישבנו אותה, זה 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. עשינו את זה עם נגזרת של פונקציה הפוכה. זוכרים? אוקיי. אז כל מה שאני עושה פה זה, אני לא מפעיל שום שיטות או דרכים או הכל. אני פשוט יודע שהנגזרת של זה זה זה, ולכן האינטגרל של זה זה זה. הפעולה ההפוכה לנגזרת, קוראים לזה אפילו לפעמים אנטי-נגזרת. אני לא אוהב את השם הזה כי יש בו איזשהו ניחוח שלילי, אנטי-נגזרת. אוקיי? אבל זה הפעולה ההפוכה לנגזרת, הפונקציה הקדומה או האינטגרל הלא מסוים. אז הנה עוד אחד מאותה משפחה. אז של מי זה נגזרת? נכון, ארק סינוס פלוס קבוע. אז כל פונקציה שאתם יודעים את הנגזרת שלה, אתם יכולים לשתול אותה בתוך הנחש, ולהגיד, הנה אני יודע לחשב עוד אינטגרל. בסדר? אז מה שאני רוצה לעשות בהמשך, זה קודם כל להתייחס טיפה להאם כל פונקציה היא נגזרת של משהו, אוקיי, האם כל פונקציה שאני אכתוב פה תמיד היא נגזרת של משהו? זה לא השאלה האם כל פונקציה אפשר לגזור. זו השאלה ההפוכה, האם כל פונקציה היא נגזרת של משהו. ואחרי זה נראה טיפה יותר גם כללים, גם שיטות, ואיך אני מוצא אינטגרלים, פונקציות קדומות, לדברים קצת יותר מתוחכמים, שאני לא מזהה בעין בעל פה שזו נגזרת שאני כבר מכיר. אז זה יהיה בקליפים הבאים.